לשתות? איך אתה עם הגדר? הוא בא לי עם הגדר. הוא לא מגד אותה. הוא לקח על ארבע שערים, לוקח... לא! יש לו בעבר... בכל שירותים, סידרתי בזה, לחץ מים. אבל על הזמן, תאמין לי, היום תערוב יותר, אני לא מסוגל לנגד מגיע עכשיו. למה מישהו כאלה? זה רק מה, זה לא כמו שחבות בבעיה. איך תנגב עם נייר? נשאר חבות, נגעת, אבל נשאר לך, נקלפת. אז מאיפה אני מבין את הדוש הזה? שבא לך להיות חוק בצד, אני חושב, אם אני באיזשהו מקום, אני חושב 8 פעמים אני יכול להגיע הביתה, או שאני יכול להתאפק, גם יש להם שירותים מזה. אבל איפה? גם אם נופל על הרצפה. לא יכול. נגיד הבא עם הזה של הבן, זה עושה ככה. מה, אני נופלים על הרצפה? לא, אני שוכח את זה כפר, זה לא צריך לקום, לא, לא נעים להראות, אתה יושב, אתה תוכל אותי לא. או מכאן, גם נהנה בינתיים, מגרד לך את הישבן, מים טובים, ודשעה אתה יושב מזה. ואחרי זה משחזרים את המים ושותים אותם. לא באמת חוק.